לילה טוב, אנחנו מועדון תרבות מלא מלא דברים הלילה, למשל הסיום הדרמטי של סיפורה של שפחה. וגם האישה המוכשרת הזו, הכוכבת האיראנית שלנו, לירז צ'רחי, בריאיון ושיר ממש טוב שלא כדאי לפספס. למה מחירי הופעות הקיץ בישראל כל כך יקרים, ואולי זה בכלל מוצדק? זה לא מוצדק, אבל אנחנו נתחיל. אהלן, לירז צ'רחי. היי. כיף שאת פה איתנו. תודה, מהממה. אני, יחד עם כל שאר העולם, קראתי היום בעיתון שאסתר שלנו מחממת את סטינג. וואו. בסוף שבוע הזה, בפראג. נכון, זה יקרה ביום שישי. איך היא כזאת קולית שהיא פשוט מסתובבת כאילו זה נורמלי, וכל האנשים בעולם מחממים את פראג, את סטינג ופראג. בעולם איך זה נורמלי, זה מדהים. כן, אני נורא מתרגשת, וזה כבוד גדול. ונראה לי שאני אתרגש כשאני אגיע לפראג. אנחנו קצת, את יודעת, קצת פחות משבוע לפני, יש עוד זמן להתרגש. שומרת את ה... כן, אבל אנחנו לא פה בשביל לדבר עליך, אנחנו פה בשביל לדבר על לירז, עם לירז. מה קורה? טוב, מעולה, מעולה. אנחנו תכף נבדוק איתך אם את תביא לנו את השלום עם איראן. בתקווה, היום קראתי שיש שם עוד סיבוכים. כן, תשמעי, אפשר לעשות קצת שלום במוזיקה, לדעתי. בטוח, אבל רגע לפני אני רוצה להראות לך ולכם שלושה דברים שצריך לדעת היום. לפעמים אפשר לראות מאות ליוו אחר הצהריים למנוחות את הזמרת אופירה יוספי. יוספי זכורה מהלעיתים לשמוח ולרקוד, וכל אחד יכול ששרה יחד עם אחותה רבית. היא נפטרה אמש בגיל 53 לאחר מאבק במחלת הסרטן. חברי הקרובים הגיעו לחלוק לה כבוד אחרון. הסופר האמריקאי מייקל שייבון הגיע לישראל כדי לקדם את הספר 50 שערך יחד עם הילד ולדמן. הוא התראיין בתוכנית גם כן תרבות וחלק את מחשבותיו על הנשיא טראמפ. I have this boundless sense of optimism and hope that this is the day that he's going to have a massive stroke and, you know, be carted out of the White House. נצ'י נצ'י שיק היום את האלבום החמישי, שפל וגאות, שעלה במלואו ליוטיוב. הוא יציין את המאורע בזאפה אמפי שוני עם שתי הופעות חגיגיות, מחר ואחת שמתקיימת ממש ברגעים אלו. בן המון זוהם צועק מניף תגלים. נוזי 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 גילית מינוזי, דרור נבוד בגירי, דלמנו בבוזי, יקי ידוני דלמן, מהבובה חוש גלמן, מה נודיג... לירז! השיר שאנחנו שומעות ברקע זה נוזי נוזי, מתוך האלבום החדש שלך. נכון. וזה ממש מזיז בצורה ממש ספציפית. כאילו, נתה לכולנו, אתה מאוד. תזיז אותך עם נוז. כן. וכל האלבום בפרסית. נכון, כל האלבום בפרסית, לאלבום קוראים נז, והוא יצא ממש לפני... פחות מחודשיים. מה זה נז? נז בפרסית זה סוג של פינוק נשי מנומס כזה. אני חושבת שהמציאו את זה בגלל שאנשים לא יוכלו לבקש משהו מהגבר באופן ישיר, אז הם באו בנז. זה כזה קים קרדשיאן סטייל. כאילו אם מישהי רוצה להגיד כן, אז היא אומרת, אורי. מלא דרמטיות. אם מישהי רוצה להגיד לא, אז היא אומרת, נא. אז זו שפה שמדברים עם גברים, כי נשים עם נשים לא צריכות. נכון. הם לא עושות את זה אחת לשני. לא, לא. זה נז כאילו בקטע של פסיב, אגרסיב, פרסי, המון רוח נשי ופינוק, לעומת איזשהו משהו שהוא נורא מתבקש לקבל אותו עכשיו. אנחנו מכירות את זה טוב, תכלס. את יודעת פרסית מהבית? כן, ההורים שלי שניהם עלו מאיראן בסוף שנות ה-60 וה-70, תחילת ה-70, ואת המוזיקה הזאת אספתי בלוס אנג'לס לפני בערך עשור, שנסעתי לכל מיני אודישנים ושיחקתי שם בכמה סרטים, ולתוך זה גם כתבתי והלחנתי. מצאתי בקול של הזמרות משנות ה-70 איזשהו משהו מאוד מחאתי, שמאוד נגע לליבי, כי גדלתי לסבתות שהתחתנו בגיל 11 וחצי, וילדו ילדים בגיל 13, את מכירה את זה מהבית. איכשהו הסיפורים האלה נורא נכנסו לי לוורידים ונגעו בליבי. ומההתחלה או שזה משהו שקרה בשלב מאוחר יותר? ההבנה הזאת? ההתחברות, כן. כנראה שזה תמיד היה בוורידים שלי, אבל החלטתי שאני הולכת לשיר את השירים האלה כדי להשלים איזשהו מעגל בתוך עצמי, עם שאלות שהיו לי לחקור אותן, והגעתי לאיזשהו שלב שבתור אמנית לא הבנתי איך אני ממשיכה לחפש את עצמי
אם אני לא חוזרת לשורשים שלי. כן. ו... שמעתי שהמון איראנים יוצרים איתך קשר. נכון. מי האנשים האלה? אנשים ממש רגילים, כמוני, כמוך, שנמצאים באיראן, גברים ונשים, שלא מבינים איך זה הגיוני שזמרת ישראלית שרה בפרסית בצורה משוחררת, כי לגבר באיראן אסור לשמוע נשים שרות, מן הסתם גם אישה לא יכולה לשיר. בדיוק, זה מתחיל להיות. אני כל הזמן אומרת שאיראן זה כאן, אנחנו רק בהתחלה. טוב, עבורי. צערי. לא, אני מגזימה, אבל זה, אני מתעסקת בנושא הזה הרבה, כי אני באמת מקבלת תגובות מהמון אנשים באיראן שאומרים לי, עוד, אנחנו רוצים לשמוע עוד, תמשיכי, תעשי, תצרי, תעשי את מה שאנחנו לא יכולים לעשות כאן. יש איזה פער בין איך שאנחנו כאן תופסים את איראן, כי זה מילה כל כך טעונה, מה שאנחנו מדמיינים סביב זה, מה שאני מדמיינת סביב זה, זה קצת התואת... כמו שאנשים מדמיינים את ישראל כשהם נכון, לא היו בה. נכון, בדיוק. אז המון מהאנשים באיראן מדמיינים את ישראל, כמו שאסתר אמרה, בצורה דרמטית, כמו שאנחנו מדמיינים את איראן בצורה הזאת. אני חייבת להגיד שאני דרך הסטוריז באינסטגרם עוקבת אחרי איראנים שהם הכי מדהימים על, על, על קבוצות של איפסטרים ושל היפים, ואנשים שעושים מוזיקה ומבשלים טוב, ואני מתה מזה, כי את זה חיפשתי כל החיים שלי. אני רוצה לשאול על עוד פרויקט שאת מעורבת בו עכשיו, שזה פרידה, מחזה מחול. נכון, תיאטרון מחול, הבימה, התיאטרון הלאומי שלנו. כן. גידל ביצים, סליחה על המילה, זה ותיאטרון לאומי זה כזה. אבל גידל ביצים לעשות הפקה של תיאטרון מחול על החיים של פרידה קאלו. מה משך אותך בא בפרידה? פרידה היא מיליון נשים באישה אחת, והיא המלחמה הטובה שלנו, הנשים של היום, למצוא את האיזון בין החלומות ולבין המציאות. כמו באלבום הזה, אני מתעסקת המון בעצמה נשית ובכוח לשחרר את הנשיות, ופרידה היא חגגה את זה. כן, זה מסביר אולי אתך. אז בדיוק באיזושהי נקודה ש... נכנסה לי ללב, אמרתי, טוב, וזה גם מחול ש... שזה חלום בפני עצמו, פשוט... זה כיף לך שאת יודעת לרקוד ככה. תראי, אני לא רק דנית, אני יודעת לרקוד, אני על הבמה שחקנית וזמרת שרוקדת, אני גם שרה שם קצת. ותכף את גם תשירי כאן אצלנו, אז אל תלכי לשום מקום. לא הולכת, לא זעד, את יכולה? כן. יש לי בקשה קטנה. נו. לקרוא רגע את הפרומטר בפרסית? מה, במבטא? כן. בפרסית? פרסית. אמיתית. ביו באמן. לא, זה מביך, אני יכולה במבטא פרסי. גם טוב. בואו תראו איתנו את מצעד הרשתות. מי אלה הסלפי, לאן ולמה. לאבא שלי יש סולם. שתי הנשים החזקות שלנו בהוליווד חגגו אתמול את יום האב, שנחגג ברוב מדינות העולם. הילד זורר העלתה תמונה של בעלה גלעד עם הבן. גל גדות דאגה שלבעלה יהיה מתוק עם קפקייקס, עליהם כתוב Best Dad Ever. אתמול התקיימה קרנת בכורה לסרט הנוער המדובר, כמעט מפורסמת. השחקנים שהתייצבו להקרנה כבר כוכבים לא קטנים בעצמם, עומר דרור, מור סילבר, עמית פרקש וגם זמרת צעירה בשם נועה קירה. עדיין בגזרת הנוער, בן אל וסטטיק פתחו בפארק שפעים את עונת הופעות הקיץ. כצפוי לא נמצא בקהל ילד אחד שלא מכיר בעל פה את כל מילות הלהיט החדש. טוב, אנשים, אנחנו לירושלים, ירח חודש. ונתן גושן סיפק לנו הצצה לצילומי סרטו החדש של הבימאי אבי נשר, אלוהית, בו הוא מגלה מוזיקאי שחוזר בתשובה. שיהיה יום מוצלח בעזרת השם, ברכה והצלחה. טוב, אסתר, אם בא לך לראות בקרוב את ההופעה של גאנס אנד רוזס, את תצטרכי להיפרד מ-355 שקלים לכרטיס. לעומת זאת, אם תנצלי את שהותך בפראג כדי לצפות בהופעה, תוכלי לראות אותה ב-100 שקלים פחות. אני אשקול, ואם לך בא לראות את רדיוהד בפארק הירקון, את תיפרדי מ-484 שקלים, אבל לתושבי מנצ'סטר, אותה הופעה תעלה 320 למשל. לא הוגן. לא הוגן. לא רשתת מאור. סליחה. לא, לא. טוב, את התרעמת על זה, על ההבדלים המשוגעים האלה השבוע. שלום גם לך, דני סידס. אתה מסביר לנו למה זה דווקא סביר. אבל נתחיל איתך. מסביר לנו. נתחיל איתך, לאורי. אוקיי, אני כתבתי סטטוס מאוד כועס על מחירי ההופעות בארץ, בתור צרכנית מוזיקה מאוד כבדה ובחורה שהולכת לכל ההופעות.
בגלל שהשבוע קניתי כרטיס ללולה פלוזה בברלין, שני ימי הופעות מלאים. הכרטיס עלה לי כולל העמלה של העברת מתח 600 שקלים, קצת פחות אפילו, לשני ימי הופעות מלאים, כשבעצם הופעה במקום הכי גרוע בהיכל מנורה מבטחים יעלה לך 400 שקלים. נגיד ל-Tears for Fears במקום גרוע זה יעלה 400 שקל, לניק קייב במקום הכי גרוע, הכרטיס יתחיל מ-285 שקלים, אבל יש הבדל בין פסטיבלים לבין הופעה בודדת. לגמרי. אבל גם הופעות בודדות באירופה עולות פשוט שליש מחיר מהמחיר שלהן בישראל. ואני מבינה את כל הטיעונים שדני סילס הולך להגיד. אני מבינה שהביטוח על הלהקות הוא יקר יותר בגלל המצב הביטחוני בישראל. אוקיי, אז רגע, אני אולי באמת ניתן לדני להסביר את ה... סבבה. להצדיק את ה... לא, אם זה היה רק הביטוח, זה עוד נעלי. הבעיה שלנו היא משולשת אפילו. יש לנו... שלוש מגבלות רציניות. קודם כל, אנחנו נורא נורא קטנים, זה דבר ראשון. כן. אנחנו גם יותר קטנים אומר? מכמה שאנחנו קטנים. מה זה? אנחנו יותר קטנים מכמה שאנחנו קטנים, כי רק חלק קטן מ... לא, גם בכל העולם נניח לא... יש אחוז קטן של אנשים שמגיעים להופעות, אבל מה אתה יכול לעשות בלונדון, למשל? אתה יכול להגיד, אוקיי, פול מקארטני מגיע להופיע, הכי גדול, נלך על הכי גדול, שם את הציוד באוטו ארינה, מופיע ביום שני, אבל הוא גם מופיע ביום שלישי ורביעי. הוא נוסע באוטובוס. ימים, לא, הוא מופיע באותו אולם. Okay. שלושה ימים מלאים. הציוד עומד, כן. שלושה ימים לא נוגעים בו. רק הרכבה והפירוק של הציוד הזה היא מיליונים. עכשיו, בישראל אתה לא יכול לבוא ולהגיד, טוב, תבוא ביונסה, היא, אנחנו ניתן לה פעמיים בפארק הירקון יום אחרי יום, יבואו 120 אלף איש. אין בישראל כמות כזאת של אנשים. ספציפית לביונסה, אני חושבת שאולי יש. אבל אף מפיק לא ייקח את האימור הזה. אז צריך לאחד כוחות עם מדינות שכנות ולעשות מופע על בעלפים. עם סוריה, עם סוריה ועיראק. עם ירדן. אינשאללה. אם היה, הרי כשקולדפליי נניח עושים סיבוב, אז הם מסתובבים. איפה הם הסתובבו פה בדיוק? בסוריה? עיראק, ירדן, לא, לבנון. לא, יש לך את יוון, יש לך את טורקיה. זה עדיין מטוסים. זה עדיין מטוסים. זה עדיין מטוסים. אבל לבנון ומצרים וירדן... מעולה, אחלה טור יהיה פה, אני בטוח. אבל ברגע שאתה עולה על מטוס, כן. ואתה מטיס שני מטוסים, נכון, זה הרבה יותר יקר. נכון, אז ברגע שאתה עולה על מטוס, גם מה קורה, אתה מביא הרבה פחות, ואנחנו, יוצא שאנחנו משלמים יותר ומקבלים פחות. נכון, לורי, נכון? לורי עולה למפיק בערך חצי, זאת אומרת, כן. בשביל ש... המפיק יוכל לנך לעשות break even בחוץ לארץ, בישראל זה כמעט כפול אנשים. רגע, בוא נשמע את לורי בעניין. אני רק רוצה להגיד שיש המון פקטורים נוספים של גזל, לא רק מחיר ההופעות שהוא עדיין מאוד יקר, חוץ מזה שנכנסו השנה המון מפיקים חדשים, כמו נרנג'ה, בלוסטון, יש תחרות מאוד גדולה, כולם מביאים להקות. מה שקרה זה שכולם מכריזים על ההופעות שלהם באותו יום, באותו שבוע, ומאלצים אותנו, חובבי המוזיקה, לקנות כרטיס ולהחליט על כרטיס בצורה מאוד מהירה, כי אחרת יהיה סולד אאוט. על איזה להקה בכל זאת תשים את הכסף לך הקיץ? שמתי על ניק קייב, שזה אומנם בנובמבר, ושמתי על Tears for Fears. גם אין לנו עולמות, גם אין לנו מספיק עולמות, כי אנחנו לא, אין לנו... אבל אגב, אין לנו עולמות. למה, תסביר לי למה, למה אני קניתי כרטיס לניק קייב והייתי צריכה לשלם עוד 10 שקלים עמלה על זה שאני בחרתי להדפיס את הכרטיס בבית. זה כבר מוזמודים, אנחנו מגיעים למדינת ישראל וכלכלה. תודה רבה לכם. בבקשה, בהצלחה לכולם. תודה. תהנו בהופעות. טוב, הגיע הרגע, בואו נדבר על סיפורה של שפחה. אתמול בלילה שודר הפרק האחרון של העונה המטלטלת הזאת, ויש פה כמובן אזהרת ספוילר. לילה טוב לבמאית ותסריטאית סיגל אבין. לילה טוב, לא של סיפורה של שפחה. לא, של דברים אחרים שגם עליהם נדבר בקצרה. בואו נראה קטע מהפרק. Now, you all know what to do. When I blow the whistle, you are free to begin. I'm sorry, Aunt Lydia. אהבתי את הפרק האחרון, הוא עמד בציפיות? הוא היה לי קשה. היו לי שם לפעמים מניפולציות שהרגשתי שהן קצת מדי. וגם היה לי רגע שרציתי שזה יגיע יותר לקתרזיס, איזה משהו טרנטינוי, שהם יזרקו פה את האבנים על...
אבל, אבל הסדרה עצמה היא מטלטלת וחשובה ו... למה בעצם היא הייתה כל כך מדוברת? אני אישית חוויתי בתחילת הסדרה ממש וואו, והלך וירד לי קצת מהאמצע לסוף. ועדיין אני חושבת שזו אחת הסדרות החשובות מבחינת האימפקט זאת אומרת, אני חושבת שהמסר שלה ומה שהיא גורמת כאישה והמציאות שהיא מראה היא יותר חשובה מהסדרה עצמה. יש איזה מקום גם שהיא זלגה מתוך המסך אל המציאות. היו נשים באוהיו שהגיעו לבושות בגלימות אדומות, אם אנחנו רואים אותם עכשיו, כמחאה לחוק נגד הפלות. כן. היא בעצם, זאת אומרת, היא מראה בצורה מטלטלת את מה שקורה וקרה ויקרה מסביבנו ולידינו ופה, וכל השכנים שלנו. אז זו המציאות שלנו ממש, זה לא מדע בדיוני. לגמרי. היא, מרגרט אטווד, מי שכתבה את הספר ועשו עיבוד לספר שלה, בעצם כל העולם שהיא בראה הוא בדיוני, אבל כל מה שהיא הכניסה פנימה, כל האלמנטים שרואים בסדרה זה דברים שקרו או קורים. כן. שום דבר לא מומצא. אז מעבר לדברים הקיצוניים שאנחנו רואים, הדברים של הלפני, שאותי זה מאוד הטריד בכל החוויה של סיפורה של שפחה, אנחנו כבר שם, ואת עשית, יצרת סדרת רשת עם סרטונים קצרים שמדברים באמת על הטרדה מינית. כן. השטג זה מטריד בעברית, השטג that's harassment באנגלית. שכן, שגם אני מקווה שהסרטונים האלה... אני חוויתי את האימפקט שלהם גם דרך הרבה גברים שצפו בהם, וממש הרגשתי שזה זז, זה עובד. תודה. אני רואה שאנחנו בתקופה, ולא סתם גם עכשיו עשו מהספר הזה סדרה, שבגלל המציאות, בגלל מה שקורה, הדברים... צריך להרים קול. תודה רבה, סיגל. תודה. לילה טוב. אנחנו נצא עכשיו להפסקה, ואז נציץ לחדר העבודה של הסופרת יהודית קציר ולירז צ'חי בהופעה חיה באומפן. כבר חוזרות. התוכנית משודרת בחסות. קרפור, החופשה היוונית שלי. מצאתי באשת אורס. אחד מכל שלושה הרוגים בכביש הוא הולך רגל. לא היינו מתייחסים אל כל הולך רגל כאל בן משפחה, זה לא היה קורה. הגיע אליי חשמלאי. שלום. שלום. כדי להיות רגועה, רק היית צריכה לבקש ממנו רישיון חשמלאי בתוקף. הזמנת חשמלאי. אבל לא נעים. בבקשה. חשבת שתשאלי אותו באגביות כשתכיני לו קפה. מאיר? מה? אבל לא נעים. כמה סוכר? שתיים. חשבת על איזו חצי בדיחה, חצי שאלה כששילמת. אז מה, מאיר, אתה מאיר בתים כבר הרבה שנים. מה? אבל לא היה לך נעים. תודה! גם כשהשריפה פרצה, היה לך לא נעים. קוראים לזה ביו, וזה הולך לשנות את... מה זאת אומרת? זה הדור החדש. שידור מטורף, לעומת מה שיש. יש כאן טכנולוגיות חכמות מאוד. יש לו מארז קשיח שמגן עליו. חיכיתי לזה המון המון זמן. הגיע הזמן להשתדרג. מ-1 ביוני 2017 מונפקים רק תעודות זהות ודרכונים ביומטריים חכמים המגינים על זהותנו. כישרון בחיים האלה זה לזהות את היופי בחיים, כי זה כל הזמן שם. מזמינים אתכם להיכנס למחולה ולגלות תרבות חדשה בגובה העיניים. המחולה, עם איתי מאוטנר, מחר ב-10. כאן בארצה, דיגיטל, רדיו, טלוויזיה.
לילה טוב, אבנר שביט, מבקר הקולנוע של וואלה. מסתבר שיש עוד סרטים טובים, חוץ מוונדר וומן. תודה שהזמנתם אותי, ובעיקר אני שמח שהזמנתם אותי לדבר על מכוניות. זאת אחת מסדרות הסרטים הכי לא מוערכות דיו בשנים האחרונות, וטוב, כאילו, אני שמח על כל הזמנות לדבר עליה, שאין הרבה כאלה. זה סדרת סרטים של פיקסאר, אולפני אנימציה, שבדרך כלל כל הסרטים שלהם זוכים, מקבלים אוסקרים וזוכים להערכה תקשורתית. וגם מצליחים בקופות. מכוניות לחלוטין, או מכוניות, זה סרט שהפסיד להם את האוסקרים באופן קבוע. זה הסרטים היחידים שהציון שלהם ברוטן טומטוס הוא לא ירוק, אלא אדום, זאת אומרת, גרוע. אז למה הם עושים עוד? הסיבה היחידה שעושים סרטי מכוניות, זה כדי למכור מכוניות צעצוע. מאות מיליוני דולרים. אבל אתה טוען שהסרט עצמו מפוספס. לא, אני מאוד אוהב את הסרטים. אני חושב שהוא מפוספס, כאילו לא מעריכים אותו כראוי. שני דברים. א', הסיבה שלא מעריכים אותו, זה נכון, הסרטים הללו, גם מכוניות הראשון, גם השני, גם השלישי שעלה עכשיו לאקרנים, הם לא מורכבים ומתוחכמים כמו הכל בראש וצעצוע של סיפור. זה גם לא פצצות רגש, וזה גם לא בהכרח סרטים שהם לבני 7-70. אולי שנייה אחת רק נראה קטע כדי להתחבר. It's all about motivation, Mr. McQueen. You can use anything negative as fuel to push through to the positive. I've been pretty positive ever since I was a rookie. I am so excited that I get to train you. I grew up watching you on TV. Huh. Is that right? These young guys are great and all, but I like a challenge. I'm not that much older, but... In fact, I call you my senior project. אני חושב, אז נכון, הסרטים האלה לא מורכבים ומתוחכמים, אבל אני חושב שדווקא בגלל הפשטות שיש בהם, והאנושיות, וגם איזושהי נוסטלגיה, אני חושב שזה מה שיפה בהם. ולגבי הפרק השלישי, מה שמיוחד בו, וראינו את זה, זה היה קטע מאוד מאפיין. מה שמעניין, קורה בו משהו שלא קורה כמעט אף פעם בסרט הוליוודי, שהגיבור מתחלף, הסרט מתחיל עם ספידי מקווין, שהוא היה הגיבור של שני הפרקים הראשונים, שהוא גבר, כאילו הוא מכונית, אבל הוא גבר. ואז לאט לאט הגיבורה האמיתית של הסרט מתגלה דווקא כמאמנת שלו, זאת אומרת, יש כאן איזה טוויסט. הלאה, דומי משחקי הכס. וזהו, דיברנו על וונדר וומן, אז בעצם קורה כאן משהו שסרט עם גיבורה אישה מתחלף בצמרת טבלת שוברי הקופות, בידי סרט אחר עם גיבורה אישה, שזה משהו שכמעט אף פעם לא היה בהיסטוריה של הוליווד. כי הם כבר מכרו מכוניות לכל הבנים, ועכשיו הם אמרו, בואו נמכור מרצ'נדייז גם לבנות. זה יפה שסרט דבר אומר, גם בנות יכולות לקנות צעצועי מכוניות. ואגב, גם מי שמדברת אותה בגרסה המקורית, זאת קריסטלה אלונזו, שהייתה האישה הממוצע לטיני הראשונה אי פעם לקבל סדרת טלוויזיה ברשת אמריקאית, ב-ABC. זאת אומרת, יש כאן גם טוויסט פמיניסטי, גם טוויסט אתני. למה זה חשוב להגיד? זה בכלל דיבוב. זה מאוד חשוב. היא כוכבת של הסרט כמו... כאילו שהייתה שחקנית בשר ודם. אגב, בגרסה ישראלית, רוב הצופים בארץ יראו את זה בגרסה המדוברת, בגרסה הישראלית מחליפה אותה שירה נאור, שהיא כנראה התשובה הישראלית להיספניות. היא דורה, נכון? שירה נאור היא דורה? וואו, זה שאני יודעת את זה, זה... אבל הסרט הזה, אני חושב שהסרט הזה מראה ההצלחה, הסרט הזה, אני חושב שהוא גם, כאילו אפשר להקל בראש ולהגיד, זה סרט לילדים על מכוניות, אבל לא משנה אם אוהבים אותו או לא, אני חושב שהסרט והעשייה שלו והליוק שלו מראה על המגמות שיש שם בהוליווד, של לתת קולות למגזרים שעד היום לא... לקהילות שאדם לא זכו לייצוג בהוליווד, שזה במקרה זה גם נשים וגם היספנים. תודה רבה, אבנר שביט. תודה לכם. תגיד, אתה מגדיר את הקולנוע בעצם כחדר העבודה שלך? לא, אבל סתם סיפור, כשראיתי, הלכתי להקרנה רגילה לראות מכוניות שלוש, וחוץ ממני היו באולם עוד שני אנשים. אז זה היה חדר העבודה הפרטי שלך באותו רגע. אנחנו במסגרת סדרת הכתבות חדר העבודה, פגשנו את הסופרת יהודית קציר. דיברנו איתה קצת על תהליך הכתיבה. היא כתבה ספרים מוכרים כמו סוגרים את הים, למטיס יש את השמש בבטן, הנה אני מתחילה, וגם זכתה פעמיים בפרס ראש הממשלה ליצירה. הנה הכתבה. זה חדר חדש יחסית. לפני כן עבדתי בסטודיו מחוץ לבית. זה לא מקדש, זה פשוט משרד, חדר עבודה. זה... מקולת, כמו שעמוס עוז אומר, צריך לקום בבוקר ולפתוח את המקולת. אז זה המקולת שלי. היתרון הגדול של החדר הזה, יש בו הרבה צמחייה, בוגונביליה יפה, פתוח. כשאני כותבת, אני מתרכזת מאוד, אני בתוך העולם שאני בוראת עם הדמויות שלי ועם המקומות, כאילו אני רואה סרט, אז אני מתנתקת מהסביבה החיצונית. להיות סופרת זה עבודה שקמים אליה בבוקר. אם אני עובדת כמו שצריך, במשמעת יומיומית, כמה שעות
אז מדי פעם ההשראה באה וככה יושבת לי על הכתף, כשאני ראויה לזה. ואז היא יכולה ללחוש לי איזה משפט טוב במיוחד, אבל אני לא בונה עליה. אהובה נכזבת כזאת. היא לא, אי אפשר לזמן אותה, היא מגיעה כשהיא מתחשק לה. משום מה, יש לי איזה חיבה לאהבות בלתי אפשריות. אהבה בין בני דודים צעירים, בין בחורה בת 22 לגבר נשוי שגילו כפול מגילה, תלמידה שמתאהבת במורתה, שמשום מה מחזירה על האהבה. הכתיבה שלי מאוד לא שיפוטית, מאוד אמפתית לדמויות באשר הן. אני לא חושבת שאפשר לכתוב אחרת. לא מאמינה שאפשר לכתוב אחרת. אני כותבת מאז שלמדתי לכתוב. בגיל 6 כבר כתבתי שירים. לאנשים שמתחילים לכתוב, אני ממליצה צעירים בעיקר, קודם כל לקרוא והרבה, להיחשף להמון ספרות, ולכתוב באומץ. לכתוב כאילו אף אחד לא יקרא את זה, ואז לגרום לזה שכולם יקראו. לירז, איזה כיף שאת שרה לנו. איזה כיף לי ואיזה כיף לנו. אז יש הופעות קרובות? כן, ב-28 לשישי בסינמטק בתל אביב, זה פסטיבל שנקרא אחותי למען נשים מזרחיות, ואני מאוד שמחה לקחת חלק בפסטיבל הזה. ובשני לשמיני בזאפה בתל אביב. ומה תשאירי לנו היום? היום אני אשאיר את סל סל, שזה שיר תרום מהפכה. כל האלבום שלי הוא מה-70s הפרסי, שירי תרום מהפכה, שבחרתי לשיר זמרות, שמצאתי איזושהי מחאה וחוצפה בקול שלהן. והשיר הזה מספר על השנים שעברו, שהולכות ומתקדמות, והולכות וניות רעות, הם לא יודעים מה מחכה להם בשנה הבאה. סל סל. בוא נשמע. שחונה
תודה, לירז. תודה. מחר יהיה פה הצ'ייסר בכבודו ובעצמו, איתי הרמן. וגדי טאוב יהיה כאן ונחגוג יום הולדת 50 לניקול קידמן. ועוד ועוד ועוד, הכל מחר ב-11. ניפרד עם עוד קצת לירז. Zündige, hast du dich so mit mir gesehen? Oder mal